שבת שלום, עונג שבת, השבוע פרשת תרומה. סביב השולחן נמצאים איתי באופן קבוע ובאופן מענג. כבוד הרב, יצחק גבאי, מה שלומך? ברוך השם, שבת שלום. שבת שלום. מנכ"ל רמדה ירושלים, נכון? רמדה ירושלים. יעקב שערי. יעקב שערי, שבת שלום. שבת שלום ומבורך. אחד מגדולי זמרי תימן, אני חושב, אפשר להגדיר אותך, ציון גולן. שבת שלום. שבת שלום ומבורך. השבוע פרשת תרומה, בני ישראל קיבלו את התורה וכבר התחילו לקבל מצוות וחוקים ומשפטים, כמו שלמדנו מהפרשה הקודמת. עכשיו צריך לבנות משכן, צריך לבנות בית מקדש, ומקבלים הוראות מדויקות איך לעשות, מה לעשות, אבל אחד הדברים שהם צריכים לעשות שם זה לתת תרומה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא לא נראה לי צריך את התרומה שלהם, אז מה העניין? אני חושב שהרעיון הוא, כשאתה נותן משהו, לא אפילו לא צדקה, אלא אתה לא נותן משהו ספציפי כדי להרוויח משהו בחזרה, אפילו לא להרוויח מצווה, אלא לתת משהו למקום שהוא לא קשור לאף אחד והוא קשור לכולם, הוא המשפיע, אי אפשר להשפיע עליו, זה מאחד, זה נותן מקום, זה מכניס את הנצח בחלוף, וזה בעצם אחד הרעיונות של בית המקדש לפי דעתי, להכניס את השכינה, את המקום שהוא נצחי, במקום שהוא גשמי, בין ארבע קירות, או כמה קירות שזה לא יהיה. כבוד הרב, אחד הדברים שהציקו לי שם, אתה יודע שאני אוהב להציק, ואנחנו כבר פתרנו את זה, אבל אנחנו חייבים לדבר על זה. ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם. שמבחינה תחבירית, זה לא מסתדר לי. מה זה שכנתי בתוכם? זה צריך להיות או שכנתי בתוכו, עשו לי מקדש, שכנתי בתוכו, או עשו לי מקדשים, ושכנתי בתוכם. מה העניין? אז חז"ל אומרים שעשו לי מקדש, הכוונה היא בית מקדש, ושכנתי בתוכו, זה הולך על כל יהודי ויהודי, על כל אדם ואדם. כאשר ועשו לי מקדש, שבאדם עושה את עצמו, הופך את עצמו לבית מקדש, ואז זה בעצם בניית בית המקדש הפרטי שלו, אז ושכנתי בתוכם. מה זה בתוכם? בלשון רבים, כל עם ישראל, כל העולם כולו. איך עושים את זה? איך עושים את זה? אז נקודה קטנה, ישנם הרבה אפשרויות, כל התורה כולה מלאה בדברים, איך האדם יכול לבנות באמת את הבית מקדש הפרטי שלו. בנקודה מעניינת, החזון איש כותב שהאדם הוא נקרא חומר גולמי. הנשמה של הבן אדם, הנפש שלו, כשהיא נולדת, באה לעולם, חתיכת גולם. וברגע שאדם חי את החיים השטחיים, זורם איתם, זורם החיים השטחיים, אז הוא פשוט מאוד מחליק, מורח עוד שכבה של שמן ועוד שכבה של שומן על המעטה הגולמי שלו. מתי הוא מתחיל לחפור ולעשות כלי קיבול? כאשר הוא מתחיל, עוצר, מתבונן ומתחיל לחפור בנבחי הנפש שלו, לתקן את המידות, לשבור את הטבע שלו, לדוגמה, בטבע שלו מתפרץ, הוא כעסן, הוא שובר את הטבע שלו, פה הוא מתחיל לחפור בית קיבול, והבית קיבול הזה, זה בית קיבול להשראת השכינה, וכאן המקום של המקדש, הקדוש ברוך הוא, ושכנתי בתוכם, שוכן בתוכנו. איך ידעתי שתיתן לי תשובה יפה? איך קלטתי אותך? יעקב, אנחנו בתוכנית שמדברת על שבת, ואחד הדברים המיוחדים אצלך במלון, מלון שומר שבת. עכשיו, אני לא רואה עליך כיפה. מה הקשר? הקשר הוא, האמת שאין קשר, אבל כשאני הגעתי למלון, וכולם אמרו לי, תשמע, אתה מגיע למלון שהוא שומר שבת, והקשרות תגלת מהדרין של המהדרין, ויש בעיה לבשל את זה, ויש בעיה לבשל את הדבר האחר. הדבר הראשון, כשאתה מגיע כאדם שהוא לא דתי, למלון שמוגדר כדתי, קודם כל זה האנשים. אתה בבית מלון מארח אנשים. העיקרון שאתה בא ומארח אורחים. וקודם כל אתה צריך להתחבר לאוכלוסייה שבה. ואז אתה רואה את האנשים. ובהתחלה, כאדם לא דתי, אתה מסתכל על האנשים הדתיים שמגיעים, שכולם לבושים בתלבושת האחידה הזאת, בתלבושת השחורה. ואז הבא אתה אומר, תשמע, האנשים האלה זה חיילים. חיילי האל, למה? כולם לבושים במדים. ואנשים הלא דתיים, כשמסתכלים על האוכלוסייה הזאת, הם רואים בה כמו סוג של אדם שלובש מדים. ובטעות הם חושבים, אדם שלובש מדים, בטח יש לו את האמות מוסר הבסיסיות שהוא צריך לעמוד בהם וכו' וכו' וכו'. אז אני קודם כל התחברתי לאנשים, והבנתי, אחרי חודשיים, שלושה, שהאנשים האלה שמסתובבים במדים של האל, הם אנשים כמו כולם. אז קודם כל, ההתחברות לאנשים, זאת התחברות למלון. ואז בא העניין של המלון, איך אתה מערך את האנשים האלה? איך אתה, כן, איך אתה יכול, טכנית.
אז טכנית זה מתחיל בחדרים עצמם. בחדר עצמו יש שעון שבת, הדלת עם המפתח שבת, יש נייר טואלט חתוך בשבתות. לפני שבת אנחנו עושים נייר טואלט חתוך, סבון נוזלי לאנשים שלא שוטפים ידיים בסבון, מחשש למריחה, ממרח, זה גם למדתי, דבר שלא ידעתי לפני זה. זה בחדרים עצמם, מעליות של שבת כמובן בשבת. בחדרי האוכל זה הכשרות, וכל מה מתחיל באווירה של השבת. אחרי זה ארוחת השבת היא ארוחה בהגשה של 4 מנות, ארוחה מפוארת, שיושבים כל המשפחות, כל משפחה שמגיעה, מגיעים משפחות לפעמים של 10, 12, אפילו של 40 אנשים, מגיעים זוגות, וכל אחד יושב עד השולחן ומברך, עושה את הקידוש של השבת. אז אם קידוש, אני רוצה, תצלח לי רגע, קידוש, אתה, יש משהו אצל התימנים, במיוחד אצלך, אני זוכר תמונה שלך מגיל מאוד מאוד צעיר, עם כיפה סרוגה, עם חיוך שיניים צחורות, וכאילו לא השתנה כלום. אז תגיד לי חילבה, או תגיד לי חווייג', או תגיד לי... לא, מה זה? מה זה? שערה לא זזה לך. זה סוד, אם אני אגלה זה יעלם לי. סוד רגע. דיבר פה יעקב, כל העניינים האלה של שבת, אתה בא ממשפחה של תימנים שעלו גם ארצה. בדיוק. תקופה בדיוק. מאוד לא קלה. קלה. איך, בן כמה היית כשעליתם, משה? אני לא, אני נולדתי בארץ. אוקיי. אבל הוריי באו מתימן, מעיר גפלה, שנקראת גפלה. הם באו באמת, כמו שאמרת, הגיעו לראש העין, ומראש העין העבירו אותם לאשקלון. גדלנו בשכונת מג'דל, צפון בית, כן. ושם גדלתי וינקתי את כל האווירה התימנית ולמדתי אצל המורי את התרג'ום ואת קריאת התורה במדויק וזה הקנה לי הרבה, עזר לי הרבה לשירה התימנית. אז אני רוצה עכשיו להטיל עליך משימה. כן. תן לנו את הפרשה, יש לכם את הנימון. פרשת תרומו, כן. כן, תרומו. וידבר אדוני על מה שלמר דבר על בני ישראל, ויקחו לי תרומו, מאת כל איש אשר ידבנו ליבה, תקחו את תרומו זי, וזאת התרומו, אשר תקחו מאיתם, זוהו וחסף ונחושר. איזה יופי. תשמע, הוצאת 22 אלבומים. 27. ברוך השם. זה, ברוך השם, זה חתיכת מספר. מה, אבל רק אלבום אחד בעברית. נכון. נכון? מה עושה לך, זאת אומרת, למה דווקא שירה בתימנית? זאת אומרת, אני מבין את החיבור שורשים וזה, אבל יש לזה משהו שהוא מעבר? זאת אומרת, מעבר לחיבור של המשפחה, משהו שעושה לך משהו ברגש, משהו... בדיוק. כשנשאר עלו באירועים הכל, נשאר חסידית, מזרחית, תימנית, אבל כשנשאר מזרחית, תימנית, אני מרגיש שזה יוצא לי ממש בקלות, בלי להרגיש. זה יוצא לי מהלב, מהנשמה. לא רואים את זה. כשנשאר חסידית וקצת סגנון ישראלי, מזרחי, קצת יותר מתאמץ. ויש זמרים הרבה יותר טובים ממני בתחום הזה. אני, תירגע, תירגע. החידה שלנו הייתה מה היה או מהו הפיוט שתיקן שלמה המלך לפני קבלת שבת. ואני הזהרתי אתכם, באמת, זה ממש ממש פשוט. זה שיר השירים. זה נשמע כמו שיר של גבר לאישה, אבל כשמבינים את המשמעות הרוחנית של הדבר הזה, זה הרבה הרבה יותר עמוק. והשאלה שלנו הפעם היא די דומה. אחרי קבלת שבת ואחרי התפילות בבית כנסת, חוזר האבא הביתה, לפני הקידוש, שרים שני שירים. מה הם שני השירים, או הפיוטים אפשר לקרוא להם, ששרים ממש ממש לפני הקידוש, לפני בורא פרי הגפן. מי שיפתור נכון, או מי שתפתור נכון, יזכה את עצמו או את עצמה בפרס מארז של הרב זמיר כהן, ספרים ותקליטורים. יעקב, משהו שקצת מציק לי. במלון הזה מתארחים לא רק חרדים, ולא רק יהודים, וגם גויים. זה העניין, שאנחנו מקפידים שהאווירה של השבת תשפיע על כל המלון. זאת אומרת, האנשים שהם לא יהודים, ויש הרבה אורחים לא יהודים, צליינים, נוצרים, חילונים, כל העירוב הזה... איך זה מתחבר?
זה מתחבר כך שאנחנו, קודם כל בית הכנסת. יש לנו בית כנסת ליהודים שבאים ומתפעלים, בית כנסת שיכול להכיל בין 30 אנשים עד 900 אלף אנשים בחגים, זה בית כנסת ענק. יש מקווה? אין מקווה, אבל יש מקווה על יד. אנחנו מתעקשים להיות מלון דתי שמתאים לכולם, לא רק לציבור החרדי הקיצוני יותר, שמתעקש להוריד טלוויזיות מהחדרים. יש אנשים את הבחירה שלהם, תדליק או לא תדליק. ברכה מעורבת, תשחה או לא תשחה. כל העירוב הזה שהיהודים הדתיים מתפללים ואוכלים במקום אחד, הלא יהודים אוכלים במקום אחר. בדרך כלל... מטבחים שונים כאילו? לא. כל המטבחים זה אותו מטבח. יש משהו מצחיק אפילו. הכלים רק שונים. הכלים הם אותם כלים. הכשרות כולם אוכלים. אני אתן לכם דוגמה. מלון רמדה מחולק לשניים. יש את הבניין המרכזי שהוא מיועד בעיקר ליהודים, לקבוצות יהודיות, ויש את הבניין השני שמיועד לצליינים. בפסח, למשל, כל המלון אצלנו, כולל הצליינים, אוכלים מצות שמורות. זה מגוחך, זה עולה הרבה מאוד כסף. למרות המרחק הגדול בין שני הבניינים, מחשש לזליגה של חז וחלילה איזה מצה שהיא לא מצה שמורה, מאגף הצליינים לאגף היהודים. יש הרבה אנשים שאדם לא משגת אפילו לקנות את המצה השמורה, ואצלנו הצליינים בפסח אוכלים את המצה השמורה. כל המלון הוא כשר למהדרין, וכולם אוכלים, וזה היופי שבעניין. חילוני. או לא יהודי, מה זה משנה בשבילו, אם הוא אוכל גלת מהדרין, או שהוא אוכל כשרות. זה נקי. הכשרות, אם ניכנס לתוך הכשרות עצמה, אם יש לנו קצת זמן לדבר על הכשרות עצמה, הכשרות של הגלת מהדרין, כשאני הגעתי כחילוני, הייתי מגיע לסופר, הייתי רואה עוף שכתוב עליו, בהשגחת הבדץ, הייתי אומר, וואלה, מה אלה עשו לעוף, איזה גאון נפש, אני לא נוגע. תקשיבו חבר'ה, אני לא נוגע. ואז אתה נכנס לעומק, אתה אומר, תשמע, אני משלם על זה יותר כסף, על הבשר שהוא כשרות של בדצת החרדית, ורובין וכו' וכו', ואז אתה מבין למה אתה משלם. יותר אנשים מקפידים ומסתכלים על השחיטה הכשרה, נכון. על ההמלכה על פי ההלכה, ויותר חשוב על הניקיון. כשאתה מקבל בשר שהוא גלת מהדרין, הוא בשר מוקפד עם השגחה יותר מדויקת של ניקיון, של כשרות וכו' וכו', כאשר טיב המזון זה בידיו של הטבח, זה לא משנה אם שחטו אותה עם קהל, יותר קהל או בלי קהל. אני שומע אותך ואני מדמיין זקן וכובע, תפתח לך חצר, ואני אומר לך... אתה הראשון שאומר לי את זה. יש לך משהו במשפחה, זאת אומרת, לא? סבי הגיע מעיראק, רב גדול מעיראק, לפני הרבה שנים, כמו כל היהודים שהגיעו ממדינות ערב ולא ידעו את השפה כאן. אז הם התחברו בעיקר לעבודות, הוא שכר בתשמישי קדושה וכו'. וכשהייתי ילד, היה לוקחתי לבית כנסת של העיראקים ברמלה. בית כנסת קטן, מי שמכיר, ברחוב הראשי, ברחוב הרצל, ושם אתה סופג את הריחות של בית הכנסת, הריחות של הפסמים. עד יל 10-11. כנראה שאני עצלן מדי, אני לא מתחבר לכל המצוות האלה לעשות את הדברים, אני ממש מעריץ אנשים שהם באמת מגדירים את עצמם כדתיים, כחרדים, ובאמת מקפידים על כל המצוות. וקשה מאוד, ויש... אתה יודע שאנחנו בפרשה הקודמת הגדרנו שמצווה זה לא מלשון ציווי, זה מלשון צוותא וחיבור. אתה מצטוות לכוח שמחיה אותך והביא אותך לעולם הזה, ויש לך הזדמנות, אם זה בנטילת ידיים, ואם זה בשבת, ואם זה... זה לא בגלל ההגבלה, אסור ככה, אסור ככה, ותעשו ככה, ותעשו ככה, ואוי ואבוי, ואם לא... אלא יש לך הזדמנות... להתחבר לכוח הזה. אני נפגש עם המון רבנים שמגיעים, ואומרים לי, תשמע, אולי השליחות שלך, שלי, זה לנהל מלון כזה, ולקדם אותו מבחינה... אתה לא חייב לעשות את המצווה. אולי המצוות שאני עושה זה כשבניתי פינת נטילת ידיים מפוארת ויפה בחדר האוכל, שאני מקפיד מאוד מאוד על הכשרות, ואצלי במלון לא ייווצר מצב, אם כי אני מחבר את זה עם שאר הקהלים, לא תיווצר מצב של עבירת כשרות בשום פנים ואופן. כשהייתי ילד במשפחה, לימדו אותי ואמרו לי, תשמע, העבירה החמורה ביותר שיכולה להיות, שאתה מחטיא אנשים במודע. וזה, אני לא דתי, אני חילוני. עדיין אני לא יעז להחטיא אנשים במודע. אני לא אקח על עצמי את העניין, ומגיעים המון אנשים אל המלון ושואלים, איזה בשר, איזה השגחה. כל השאלות האלה, אני לא מוכן לקחת על עצמי מצפונית, שאני לא יעמוד או שאני אחטיא את האנשים. לא רק שאתה מחטיא את האנשים, אתה גם באיזשהו מקום, אני מבין ממך, וזה יפה לראות את זה. יש לך סוג של אחריות.
אתה כמו קברניט של מטוס, ואתה יודע, אני נזכר בסיפור ההירואי של מבצע יונתן, שהטייסים, הם לא היו יהודים, והחוטפים כביכול שחררו אותם, אבל הם נשארו עם החטופים כי הם הרגישו אחריות, וזה פחות או יותר, אתה מרגיש אחריות כלפי אנשים שבאים אליך, וגם אם זה דברים שלא מדברים אליך כביכול, זה מדבר אליך, גם אם אתה לא רוצה, אבל היפה זה לראות את האחריות שאתה לוקח על זה. ציון, לפני שאנחנו נשמע אותך עוד פעם שר, כי אנחנו לא נוותר לך, דיבר יעקב על סבא שלו, סבתא שלך. היא כותבת לך את השירים, נכון? לא, לא סבתא שלי, חמותי. חמותך? חמותי, נאור, כן. תשמע, זה פריצת דרך ביחסים בין חתנים לחמות. זה משהו שצריך לצאת איתו לעיתונות. תרשמו את הדבר. היה, הוציאו את זה לעיתונות, לא מזמן, לפני שבועיים. כן? שני עמודים שלמים. מה אתה אומר? תשמע, בוא'נה, זה נפלא. חמותך, אתה בטוח, נכון? אתה לא על כדורים או משהו. לא טועה. לא מושפע. איך נוצר החיבור? האמת היא שכמו שסיפרתי אז לגבי... כשגדלתי בשכונת תימנית, ששם השפה שדוברה גם הייתה תימנית. מן הסתם. כך שלא יכולת לטעות חלילה. והייתי שר בכל במה מזדמנת, והיא הייתה משוררת כזו, שרה בחינה, מלווה קלות וחתנים. ואז היא ראתה שאני שר ושאני כל כך אוהב ורוצה את השירה התימנית, הציעה לי לבוא אליה, יש לה כל מיני שירים שהיא יכולה להציע לי כדי לקדם אותי. באתי לשירים וזכיתי גם באישה. רגע, זה היה בתחילת הקריירה? בתחילת הקריירה שלי, כן. מדבר איתך לפני 30 שנה. מה אתה אומר? אז היא הייתה חמותו, היא נהייתה אחרי הקשר. כן, אחרי. התחלנו עם השירים, ואז... רגע, קודם התחתנתם. לא, קודם חמותי. היא נהייתה חמותו אחרי זה. קודם כל הוא הכיר אותה, ואחרי זה הוא התחתן עם הבת שלה. אוקיי, אתה קולט איזו השגחה פרטית, יש פה? כן, כל מלמעלה. איזה יופי. אז טוב, אז איגין, היא כאילו באה אליך ואמרה לך, יש לי שירים בשבילך. שירים, כן, בואו. בהתחלה יש לי שירים, אחרי זה יש לי בת. אז אני ראיתי את הבת, וראיתי בת כל כך נהדרת. מה, תשמע, אם היא כותבת, בת לכותבת שירים. כל מלמעלה, כמו שאמרת. היא כותבת בתימנית. כן, רק בתימנית. ואת האלבום בעברית, היא קשורה לזה? אלבום בעברית, לא, היא לא קשורה לזה בכלל. זה כתב לי אבי ומדינה את רוב השירים, ונורית הירש, יורם תהרלב, עוד כמה כותבים מפורסמים. וכמו שאמרתי, אומנם יש שם שירים מאוד יפים, כמו נעלה נעלה ועוד כל מיני שירים יפים, אבל זה... לא, יש לך המון להיטים. זה לא תימנית, בוא נגיד כך. אבל... תימנית זה זורים, זה אני. כן, זה יותר גם מוזיקלי, אני חושב, לפחות בעניין הזה. שירים שלך מדברים הרבה על... זה תימנית, וזה מוזיקה, וזה רגש, וזה חום. שירי תפילה. שירי תפילה. יש לך שיר... שיר מאוד יפה שכתב יאיר גדסי. לך, אלי, זה שיר שפותחים בו את תפילת יום הכיפורים. אוף. לך, אלי, תשוקתי, בך חשקי ואהבתי. אוי. אוי, זה כן, זה שיר, זה באמת שיר שמדבר המון על הרגש. החיבור הרגשי לקדוש ברוך הוא. יאללה, לך על זה. כבוד. לכו אלי, תשוק אותי. לכו לי. השיבני ואושופה
תרסעת תשוב אותי פשוט, פשוט, יפה, יפה, אין לי מילים לתאר. ראית איך נהייתי תימני עם הטיפוף? אתה יכול להתחבר להכל, אנחנו אומרים לך עוד מעט מבוכרה. לא, האמת שזה מה שגם משהו מדהים, באמת, אני חושב שבעניין הזה של התורה והמורשת, זה דברים שאלפי שנים, ואתה יכול להתחבר, ואתה בא מארץ אחרת, ממקום אחר, מרקע שונה לגמרי, אתה יכול כן להתחבר. בהמשך לשיר כזה, אם יורשה לי פה, בבמה הזו היפה והנחמדה, שקהל מאזינים גדול של במיוחד דתיים, אם יורשה לי להכריז הכרזה מרעישה. כן, אפשר? קשה בטח, זה הזמן. בעזרת השם, בשעה טובה ומוצלחת, בחג השבועות שיבוא אלינו לטובה, אני מכניס ספר תורה שהוא שלישי במספר, ובעזרת השם, מרגע זה אני מכריז על הפסקת ריקודים מעורבים. פשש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 ש
והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת ופניהם איש אל אחיו. אחיו. עכשיו, כתוב, זה הקרובים, תכף תסביר לנו מה זה הקרובים האלה, אבל בתלמוד כתוב שכשבני ישראל היו עולים לרגל, בזמן עלייה לרגל, הם היו חבוקים. מה זה הריקודים המעורבים האלה? מה זה חבוקים? זה תינוק ותינוקת. זה לא מוצא חן בעיניי חוסר צניעות. מה יש לך להגיד על זה? תשמע, זאת שאלה, שאלה. אבל קודם כל נסביר מה זה הקרובים באמת. למעשה הקרובים זה פני תינוק ותינוקת. קרובים זה מלשון קרביה. בארמית, קרביה זה תינוק. פנים של תינוק ותינוקת. ומתי שעם ישראל היו עושים רצונו של מקום, כלומר של הקדוש ברוך הוא, אז מתקיים הפסוק כופניהם היא של אחיו. היו מסתכלים אחד על השני. אבל בזמן שלא היו עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, אז הופניהם אל הבית. כלומר, היו מסובבים ומפנים עורף אחד לשני. כתוב בתלמוד, כמו שאמרת, מסכת חגיגה, שמדברת על עניין העלייה לרגל, חגיגה, כמו שאנחנו יודעים, שהיו מקריבים קורבן חגיגה כשהיו עולים בחגים, בשלושת החגים, שלושת הרגלים. אז כתוב שהיו מעלים את הפרוכת, קצת מוזזים את הפרוכת שהסתירה את קודש הקודשים, כדי שעם ישראל יראו את הקרובים שהם במצב, לא כמו מצב רגיל שהם מסתכלים ככה או ככה, אלא שהם במצב של חבוקים אחד עם השני. לגלות חיבתן, וזה מה שמפליא, שכתוב בתלמוד כך, לגלות את חיבתן של עם ישראל, איך שהקדוש ברוך הוא אוהב אותם, כחיבת זכר לנקבה. וכאן באה השאלה של נתי, איפה הצניעות? וזאת שאלה, שאלה, כי הרי מי שיודע עד כמה באמת השמרנות של הציבור התורתי, התורני, שבאמת מודעים לכל הערכים של התורה, עד כמה מפנימים וגורמים שהדברים האלה יהיו בקדושה דבר. ולא יראו את הדברים האלה החוצה, כן. ובכלל שלא יהיה כזה דבר. מה זה הדברים האלה? אני הייתי מתאר לעצמי שבדבר, במקום הכי זול מצידי בשירותים, הייתי שם, גם שמה לא, כן, אבל תמונה של זכר ונקבה חבוקים. בקודש הקודשים, אתה מתאר לעצמך במקום הכי קדוש, שם שמים לי את הדבר לכאורה הכי גשמי, הכי נמוך, הכי זול. איך זה יכול להיות? אתה יודע מה התשובה לכך? לא. התשובה היא שהבית היהודי, הקשר בין בעל לאשתו, האינטימי ככל שיהיה, הוא קדוש ונעלה, אבל רק כאשר הוא נמצא בקודש הקודשים חבוי בפנים. לא כשזה ריקודים מעורבים בחוץ. כשזה בפנים, ולכן אתה מבין למה אני כל כך התרגשתי. ככל שזה יותר שמור פנימה, ככל שזה יותר בפנים, אז זה יותר קדוש. ואנחנו יודעים, יש מצוות פרו ורבו, זה מצווה בתורה. הכל זה מניין של מצוות, אבל זה קדוש, זה נעלה. כשזה בפנים, זה חבוי. כאשר זה פרוץ בחוצה, זה נמצא כזה לעין כל, זה מאבד את הקדושה שלו. אנחנו יודעים שכתוב שעם ישראל נקרא עם סגולה. מה זה סגולה? זה מלשון כמו יהלום. ככל שהיהלום יותר אפשר להראות אותו לאחרים, הוא מאבד את הערך שלו. ככל שזה דבר יותר שמור, יותר פנימי, יותר חבוי, יותר חסוי, ככה יותר מכובד. ואני רוצה שהוא יספר לנו קצת, הוא סיפר לי לפני כן, שאצלו במלון זה נמצא בירושלים, ואני אגב באמצע סדרה של כל החורף הזה, בירושלים, סדרה לרווקות, על הנושא הזה של שידוכים וזיווגים. אני מתאר לעצמי שהרבה מאלו שנמצאות אצלי בסדרה, נפגשות עם החתנים שלהם על כוסית מים בלובי של יעקב. אני רוצה שהוא יספר לנו איך זה עובד. הצניעות הזה, באמת, אצלנו בלובי של המלון נפגשים על כוס מים. הרבה זוגות. לא כוס קולה כשלא יהיה גרפסים. זה מהספר, אבל על כוס מים. ואתה רואה באמת את הצניעות ואת הביישנות של הזוגות כשהם מגיעים. את המכובדות. את המכובדות, את הצורה, את הצורה הביישנית. אני מתחבר יותר לביישנות ולצניעות. שהבחורה מגיעה ככה לבושה טיפ-טופ, ומחכה לבחור, או שהבחור מגיע קודם, ואז הם נפגשים, את, כן? ואז הם יושבים בלובי, יושבים כמובן רחוק אחד מהשני, כנראה זאת הפגישה השנייה שלהם, איך מתחקיר שעשית את הפגישה השנייה שלהם, לפני זה הם עושים המון תחקירים, אם הולכים, אם נפגעים, נפגעים, מהורים. ברורים. ואז זאת הפעם הראשונה שהם יוצאים לבד, ואז הם יושבים ברמדה בלובי, רחוקים אחד מהשני, ואז אתה רואה את הביישנות, ואני באופן אישי, כלא דתי, מתחבר לתואר שיש במפגש הזה של שני אנשים צעירים. זה יפה שאתה רואה את זה, ותמשיך את הפחד, ואני אומר לך, אם אתה עושה חצר, אני הולך להיות תלמיד שלך. תשמע, נתי, אני... אתה בסוף גם תהיה שדכן. אני כל הזמן שדכן, אני משדך על כוס מים, מה אתה יודע? אבל האמת שאני לא בונה על הכוס מים, אני בונה יותר על החשונה, על השל הברכות, על הברית. בסופו של דבר... אנחנו הכרנו ברמדה על כוס מים.
אני רוצה להגיד לך המון המון תודה. ממש החכמתי איתך וחיברת אותי בעוד מקום. יעקב שערי, מנכ"ל רמדה, תודה רבה. תעשה ותצליח. היה לי לעונג. שבת שלום. שבת שלום, היה לי לעונג להיות איתכם. נהניתי בכל רגע. אנחנו גם. תודה רבה למנכ"ל רמדה יעקב שערי, ופשוט בזריזות מטאורית התלבש לנו אבישי כבר על המיקרופון, תיישב במקום שלו, מה שלומך? הכל בסדר, שוב פעם. שוב פעם, כן. אני רוצה להזכיר לכם, גבירותיי ורבותיי, צופים וצופות נכבדים ונכבדות, תהילים, אחד ההנהגות של התוכנית שלנו, אחד הדברים הכי יפים שלנו. תחו ספר תהילים, תכינו אותו לידכם. סוף התוכנית אנחנו קוראים ביחד עם הרב זמיר כהן. הוא יפרש לנו את הפרק, בעיניי אחד הדברים הכי יפים שיש. גם אני מזכיר לכם שיש לנו חידה, והמתנה למי שיפתור נכון או שתפתור נכון, מארז של הרב זמיר כהן, ספרים ותקליטורים. בינתיים, אבישי, תן לנו. אוקיי. פרשת השבוע שלנו היא פרשת תרומה. בפרשה שלנו משה מבקש מבני ישראל תרומה שתעזור לבנות את המשכן. במשכן היו קרובים, ארון הברית, מנורה ועוד כלים מיוחדים נוספים. אני רוצה לספר לכם סיפור מיוחד שגם קשור למנורה וגם ניתן ללמוד ממנו יסוד חינוכי גדול בחינוך הילדים. כתוב במדרש. בזמן שהקדוש ברוך הוא הסביר למשה איך לבנות את המנורה, משה קצת התקשה. כי עדיין זה היה הרבה פרטים, היה את הגביעים, כפתורים ופרחים. אז הקדוש ברוך הוא הבין שהוא לא מבין את זה במילולי. הקדוש ברוך הוא עשה את זה במוחשי, ממש. הוא לקח יש לבנה, יש אדומה, יש שחורה ויש ירוקה, ובנה את המנורה. את גביעה, את כפתוריה ואת ברכיה. ואז היה מראה לו למשה באצבע ואומר, זאת מעשה המנורה. ראו איזה יופי, בורא עולם בכבודו ובעצמו, לא רק שהוא מסביר, אלא הוא ממש מראה במוחשי, הוא מראה למשה איך בונים את המנורה צעד אחרי צעד, כמה ולמה. מכאן אנחנו לומדים יסוד גדול בחינוך הילדים, שלא רק צריך להסביר לילד במילים איך עושים משהו, אלא צריך ממש להסביר לו במעשים וצעד אחרי צעד עד שהוא יבין מה שצריך לעשות. שבת שלום. כמה חכם, כמה חכם, כמה פשוט וחכם. הלוואי אלינו נהיה נאורים כאלה כמו הקדוש ברוך הוא, אתה מבין? תודה רבה, אבישי, זה היה יופי. אפרופו מנורה, אני, אתה יודע, חוץ מעניין של ביתר ירושלים, בתור אוהד, עניין המנורה, מה הסיפור? ככה, בקצרה, לסוף התוכנית תן לנו. למעשה העניין של המנורה, כתוב שזה מרמז על הנשמה של הבן אדם. כתוב, ועשית מנורה זהב טהור, זה הולך על הנשמה שהיא מבחינת זהב טהור, ועל כל פסוק ופסוק ממעשה המנורה, יש לזה הקשר בנשמה. אתן נקודה קטנטנה, כתוב שמה, מקשה תעשה המנורה, ירחה וקנה. אומרים המפרשים, שזה הולך על הנשמה, כמו שאמרנו, שהיא יורדת לעולם הזה, מקשה זה מלשון של קושי. כל דבר שהיא תנסה לגעת בו, ילך לה קשה, ברגע שזה דבר חיובי. בכל מקרה, אין דבר שהוא עובד בלי קושי, בין בגשמי, בין ברוחני. ירחה מסמל את הדברים הגשמיים. ירח. כן. מבחינת התחתון. וקנה זה מסמל את הקניינים הרוחניים. בכל דבר יהיה את הקושי, את המקשה. אבל, כמו שאנחנו יודעים, שאדם שמקבל על עצמו עול תורה, להתאמץ בדברים רוחניים, לקיים את המצוות, הקושי הוא בזה, אז מעבירים ממנו, כמו שאומרים חז"ל בפרקי אבות, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ, אדם יש לו כמות מסוימת של קושי שהוא יכול לבחור. אז אם הוא כאילו... כשהוא לוקח את זה בדברים רוחניים חיוביים, אז יורד ממנו בדברים האלה. שנזכה כולנו. אבישי, שבת שלום, תודה רבה לך. ציון גולן, אני באמת, אני חייב להגיד, גדול זמרי תימן מבחינתי. היה ממש ממש תענוג. אני רוצה לסיים איתך בעוד שיר אחד ככה בשביל ה... בשביל השבת. כן, לכבוד השבת. דרורי קרא, דרורי קרא, לבן עם בת ועם צרכם, כמו בבא. דרורי קרא, לבן עם בת ועם צרכם, כמו בבא. שבו מנוחו
להמשיך איתכם פה עד מחר, אני חייב לסיים לצערי הרב, התוכנית הגיעה לסיומה. אני רוצה שוב להיפרד מהחברים העיקרים שהיה לי ממש ממש תענוג להיות איתם. שבת שלום אבישי, ציון, עוד הרב. גוד שבס. גוד שבס. הפעם אנחנו מדליקים נרות עם יהודית אמיתי מיד בנימין. קוראים לי יהודית אמיתי, זיכנו השם יתברך לשמונה ילדים, שבעה נכדים, ועוד מעט ממש אותו השמיני בדרך. אני מאוד מאוד אוהבת לבשל לשבת. כבר ביום רביעי או חמישי אני עושה את הקניות, ממש ממש מחכה לבשל. אני עושה לעצמי תמיד נייר כתוב כזה, שבמשך השנים למדתי לכתוב למעלה, לכבוד שבת קודשך. זה כאילו בנייר הזה אני כבר פותחת את השיח השבתי שלי עם ריבונו של עולם. בשבת בבוקר יש קבוע סיר גדול של חמין, תפוחי אדמה ובטטות ובשר ועופות וקוקלות, שזה מין קוגלים כאלה קטנים משני סוגים בתוך החמין, שזיפים יבשים ותמרים. בשבילי זה כמו אמנות כזאת שהשם יתברך זיכה אותי, כשאני כל פעם אומרת לעצמי ומזכירה לעצמי, יהודית, זה לא בשבילך, זה לכבוד השבת הקדושה, זה לכבוד ריבונו של עולם, זה לשמח את בני הבית שלך. בשבילי האוכל הוא לא מטרה, הוא כלי קודש. אני רוצה שהילדים שלי יתאמו את המאכלים האלה והם כל הזמן יגידו לעצמם, אני רוצה את השבת הזאת, כיף לי בשבת הזאת. מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו. וציוונו להדליק נר של שבת. כשאני עומדת ליד הנרות, אז אני שמחה שהילדים שלי יכולים לראות את אמא מדליקה נרות שבת, מתפללת עליהם. אני רואה אותם מתבוננים בי, ואני יודעת שהתמונה הזאת, שהיא כל כך חזקה, היא תישאר אצלם תמיד ותיתן להם כוח. יש שבת שלום לכולם, שבת שמחה, טובה ומעניינת.